ראיתם פעם סרט מלך האריות? אני הייתי רואה 3 פעמים ביום, נרקומן. כן, כמו מזרק. כמו, היו דתיים בשכונה שלי, שחרית מנחה ערבית, אני מלך האריות. כן. מה כך? אני הייתי מגיע לנקודה שהוא היה צועק, אבא, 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 אין אבא. מה הייתי בוכה 4 שעות? עושה פאוז, ממשיך אחרי 4 שעות. אין, רגשן. אבל היה איזה קטע בסרט, זוכרים את זה שהוא צריך לו סימבה, שכחת אותי. לא זוכרים את הרגע. בן לבן. שכחת מי אתה, מי אני. אבא סימבה. חרות, חרות, השתבח שמולה. אבל בין סימבה למופסה לסקאר, היה קטע שהקופיקו והחזירון, תראה מה זה ברח לי מהראש. חייב מיטה. לא, היו שם את הזוג האלה שאוכלים חרקים. טומבה ובומבה. מה אמרו לו? אתה רוצה להיות איפה שאתה נמצא? תמשיך להיזכר אחורה. אבל אם אתה רוצה להתקדם, תפסיק עם האחורה, סתכל קדימה. אקונה מטאטה. תורה של מלך האריות. אבל מה זה אקונה? נגמר? הלך האבא? קום. למה אם תמשיך את הדיכאון של הלך האבא, גם אתה תלך. זה מסרט של מלך האריות לימדו אותנו. אז ככה בחיים. כל דבר בחיים. עבודה, שותפים, אחים, חברים, לא יודע מה. נגמר? אין סיכוי? די לבכות. תמשיך קדימה. לכן נתן הקדוש ברוך הוא לאדם עיניים קדימה, לא אחורה. לרמוז לך, אל תביט אחורה.